שמי חנה ביור, ואני התפקדתי לשלי. לפני כמה שנים סיפרה לי חברה שהיא נאלצה לעזוב מקום עבודה כי לא אפשרו לה לשבת במשך 8-9 שעות ביום. הייתי מזועזעת עד עמקי נשמתי. דבר כל כך אלמנטרי כמו לשבת במקום עבודה במשך כל כך הרבה שעות. כששלי יצא למאבק בעד הקופאיות, ידעתי מיד שזה הדבר האמיתי. פוליטיקאי הוא לא אדם שנאבק למען עצמו, להאדיר את שמו, שאנשים יעבדו בשבילו. פוליטיקאי האמיתי הוא שליח ציבור. הוא נאבק למען האנשים ששולחים אותו. כל החיים חיפשתי מנהיג שבאמת, באמת ובכנות, יילחם בשביל האנשים הפשוטים. שלי בעיניי היא הדבר האמיתי. יש. Yes.